וזה עוד כלום דרך אגב, כי החלק הנוראי באמת זה יולי אוגוסט, שגם חם וגם לה. כל עוד רק חם זה לא נורא. אנחנו בין, נועם, איפה אנחנו בפיאצה? איך? פיאצה ספטולי? אנחנו בפיאצה. והנה מרחוק רואים את הנסיעה השחורה. פה זה המדרחוב. רגע, איך קוראים, איפה אנחנו נמצאים, נועם? ככה זה לא קר. זה המדרחוב. לא, העיר, העיר. ברשוב. ברשוב. רגע, אנחנו בברשוב. גם לא בחורף. אחרי המסעדה. אל תלך לאט, תלך לאט. נעל רבק. I sex you. והנה נערות רומניות חינניות. חינניות. השמאלית אוהבת לחייך, אפילו לך שמלא שיניים. שמאלית לכל אחרות. קרצתי לה. קרצתי לה. חופשי, כן. מה זה הריח הזה של העוגות? וואו וואו. קראי אותו שאני קונה בדיזינגוף. איזה ריח של עוגות. יש לך פה. מה? לא, לא, אנחנו הולכים לאיפה שאמרת. הכנסייה השחורה זה נראה מבנה מעניין. זה הכנסייה השחורה? לא את הכנסייה השחורה, הגדולה הזאת. בוא ניכנס. יש לך פה את זה, גבר. מה? ניכנס? בוא, אנחנו נאכל את זה מחר. וואי, החבל הזה מדהים. זה פשוט מדהים. זה רחבל שמוביל עד למעלה. מה זה למעלה, נועם? הר טמפה. הר טמפה. הר טמפה למי שרוצה לעשות טמפו. הבנתי אותך. בדיוק, איש עושה לעשות טמפו. הר הטמפה למי שרוצה לעשות טמפו. רואה את החכבל? מה רואים למעלה? לא הייתי. מה? רואים את הים למעלה. עוד פעם, איך קוראים לפיאצה פה? פיאצה ספטולוי. פיאצה ספטולו. איי. ביום אחד אפשר לקבל פה שמש, גשם, שלג, הכל ביחד. הכל ביחד. וכל זה במחיר של אחד לי. ברשוב, זה שם העיר. לא, יש עוד שם בגרמנית. ברשוב, שכחתי פעם בגרמנית. נועה, מה זה למעלה המבנה הזה? שם? מה, פה? לא למעלה. זה טירת הציידים. כן. יש לי את זה במצגת, שכחתי. זה בלילה הכל מואר פה, חבל הזמן. אמיר. אמיר. כן, בוא נגיע, את אומר את אורמה. נעשה פה גם סיבי, אולי מחר, אם יש לו חוזה לתארם, או ראשון. אני חושבתי שגם ראשון. לא
פרדיאל. אז פרדיאל נגיד שהם רוצים ללכת לבר. יש לכם לכאן, לפרשות? לא, לא, אין לך פרדיאל. זה קרוב, נכון? 20 דקות. 20 דקות. אמיר, אתה הולך מה זה לנפות בתוך שלי? בזהירות. או להתקע בעמוד. והגענו ל... נסיעה שחור אחורה. רואים שהכל שחור בגלל שפעם שרפו אותה. כן. מה, בגלל שהיא נשרפה? גם יש פה את הבית כנסת ליהודים, אתם רוצים. אבל איך היא נשרפה? אנחנו רוצים. הטורקים שרפו אותה. לא קרה לכלום. הטורקים הגיעו עד שהרבים. אם את תפסו את זה.